אנחנו נמצאים אחים יקרים ככה, מה? שידור, אז אני אמשיך עוד כמה הלכות. נאמר עוד איזה דבר, נזכור שנרות שבת חייבים להנות מהם. אם אדם מדליק נרות שבת ולא נהנה מהם בלילה, כי בשעה שאנחנו מדליקים זה עדיין יום, מה לעשות, אפשר להדליק בלילה בר מינן, זה חיוב סקילה, אז מדליקים ביום, אבל האש ממשיכה לדלוק עד הלילה. הנר בשעה שהדליקו בו אין לו עדיין חשיבות, מאחר בשרגה בתיהרה מה יעני, נר בצהריים מה מועיל, מה מועיל כלום. ולכן צריכים לדעת, פעמים שזה קורה הרבה, בפרט אצל זוגות צעירים, הם גרים ליד ההורים שלו או ליד ההורים שלה, האישה מדליקה נרות, הבעל יוצא לבית הכנסת, היא יוצאת ביחד איתו עם העגלה עם הילד לבית הוריה או לבית הוריו, והנרות נשארות דולקות בבית כאבן שאין לה הופכין, אף אחד לא נהנה מהם באמת בלילה. הם הולכים לבית ההורים, הולכים, אוכלים, שותים, אחרי זה עושים ג'עלה, מעלה, עוגות, עניינים, עד שמגיעים הביתה נרות קבו. הברכה שהאישה הזאת ברכה היא ברכה לבטלה, אומר מרן שולחן ערוך. למה? לא נהניתם מהנרות בלילה. לכן, קושי שומעים את זה, לא יודע מה יש לזה. לכן, במצב כזה צריכים לדעת, אם הולכים, צריכים להדליק נרות, לשים נר גדול, שכשנחזור הביתה עדיין נדלק, כדי שנוכל ליהנות ממנו בחזרה. זה דבר שהרבה לצערנו טועים בו, אני רואה אנשים טועים בו, וזה לא נכון, זה נורא ואיום. או לחילופין, שהאישה לא תצא מהבית עד שיהיה לילה ותהנה קצת מהנר ואז תלך לבית ההורים, ואז יש משמעות לברכה, כי היה מישהו שנהנה מזה. הלאה ואחי, הדליקה, יצאה באור יום, חזרה קבוע נרות, קיבלה שבת עם ברכה לבטלה, וזה מאוד חבל. לכן צריכים לשים לב לנקודות הללו. יש הרבה דינים, עוד נדבר בהם בעזרת השם, ברוך הבא רבי יעקב, נדבר בהם עוד בעזרת השם, אבל אני אומר, זה דברים שצריכים מאוד לתת להם את הדעת. מה שואל צדיק? הנה אחד הטעויות הנפוצות, והתערבו באשכנזים וילמדו מעשיהם. זה אשכנזים, אנחנו לא. ספרדים לא מקבלים שבת מהדלקה, שום קשר שיכולה להדליק נרות שבת ואחרי זה לעשות כל המלאכות שבבית עדיין, אם לא נכנס שבת, אלא אם כן קיבלה עליה שבת. אבל אם לא קיבלה שבת, הכי טוב, אומר הרב, בגלל שיש בזה מחלוקת, יש דעה אחת, רק דעת סמג, דעת, סליחה, דעת ה... נו, איך ברך לי השם שלו, בעל הלכות גדולות, שהוא הביא שקצת נשים נהגו שבשעה שמדליקות את הנרות, זה מחלוקת ראשונים. כל הראשונים, רובם ככולם, סוברים שאין שום קשר בין ההדלקה לבין קבלת שבת. ולכן, הרב עובדיה כותב שלרב חדמיל תטוב שאישה ספרדיה תעשה פעם בשנה תנאי, שאינה מקבלת שבת בהדלקה. ואין שום קשר, אחרי שהדליקה יכולה להמשיך לעשות מלאכות. כמובן, להסתכל על השעון שלא ניכנס לשבת ונעשה חילול שבת. אבל אין שום קשר, אישה יכולה להדליק נרות, ואחרי זה לעשות מלאכות לספרדים בלי שום בעיה. פעמיים, גם פה גם שם. אבל כמו שאמרתי, להשאיר את הנרות דולקות בצורה שהיא תחזור הביתה עם בעלה, שיוכלו ליהנות מאור הנרות. טוב, יש? אחרי מתן תורה, אחרי קבלת התורה, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת שאחרי שאדם קיבל עליו עול תורה ומצוות, אחרי שאדם היה במעמד הר סיני, מעמד נשגב ונורא, מיד יצר הרע מגיע עם כל הכוחות שלו. הוא מביא את כל הפלנגות המצריות, הוא מביא את כל התנזים, הוא מביא את כל החמאס, הוא מביא את כל מלחמת עולם. הוא לא ייתן לאדם לנוח. וסימנך, וסימנך, מה הראיה? איך שקיבלו תורה, מה קרה? בא השטן וירבב את העולם, ויראה להם מיתתו של משה. עשה כל העולם חושך, והנה, כי זה משה האיש. מה זה זה? כל מקום שכתוב זה, הראו באצבע. הנה הוא. לא ידענו מה היה לו. הראה לו שהוא מת, הראה להם. תראו באיזה תכסיסים הוא משתמש.
כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. נזכור. רבותיי, כשאתה מתחיל לעלות, יבואו אליך הרוחות וכל הנשמה. אתה יודע מה זה? כל האינדיאנים יגיעו לך לתוך המוח. אתה יודע, אתם יודעים, פעם מישהו אמר לי, אמרתי להם בשיעור, אנשים חושבים שאני אחזור בתשובה, יהיה לי שקט, יהיה לי כסף, יהיה לי זה, אמרתי להם, אתה תחזור בתשובה, תקבל רפורט, תקבל זפטות, אתה יודע מאיפה זה בא לך. אמרתי להם, אני לא אוהב לעבוד על אנשים. וזה מדמיין לעשות שחזור בתשובה הכל טוב, הוא מקבל זפטות, הוא אומר, הנה חזרתי בתשובה, מה קרה לי? זה הסימן שחזרת בתשובה. תחיל לך בעיות, דע לך עכשיו, אתה יודע, עכשיו אתה יודע שבאמת אתה בדרך הנכונה. איפה יש הפרעות? במקום שיש דברים גדולים. אני אשאל אתכם שאלה. ראיתם פעם עני שהולך ברחוב עם בגדים קרועים, אין לו כלום, אין לו פרוטה לפרוטה, אין לו כסף, אין לו זהב, אין לו אבנים טובות, אין לו מרגליות. ראיתם פעם שאחרי אחד כזה הולכים שני שומרים עם עוזי? על מה ישמרו? על האחרים שיש לו בגרביים או האחרים שיש לו במכנסיים? מה ישמרו? אתם ראיתם פעם רכב של הברינקס? מה יש מאחורה? שני מלאכים, כי מלאכה וצווה אלך, שוכל לכל דרכיך. כל אחד יוצא עם עוזון קצר, והם מסתכלים לצדדים. הם ככה, הם הולכים איתו ככה. מה קרה? מה, השתגעתם? איפה שיש כסף מגיעים השודדים. תדעו לכם, רבותיי, יצר רע לא בא למקום שירק. איפה שיש מה לקחת, מגיעים השודדים. מי זה השודדים? סתרה אחרה. לא יתנו, ובמיוחד, בפרט. לא סתם שיש לך כסף. רבותיי, אני אשאל לכם שאלה יותר קשה. אם היה אחד שהיה כל חייו מונח בתוך הידיים של התנזים, הוא בעצמו היה תנזים, הוא היה מהחיזבאללה, הוא היה מתוכם, מהם ומהמונם, והוא יצא החוצה וערק למקום אחר. הוא יודע מלא סודות שלהם. הם ישבו בשקט או שהם ירדפו אחריו כל החיים שלהם. רבותיי, האדם הזה שחזר בתשובה, הוא היה בתוך הסדרה אחת. הוא עזב אותם וערק למקום הקדושה. ייתנו לו שקט? אתה יודע את כל הסודות שלנו. רבותיי, הרב אורי זוהר עליו השלום, תדעו לכם, הניסיונות שהוא עבר, או שכל בעל תשובה עובר בהתחלה, זה מלחמות עולם, בפרט לאנשים כאלה שהיו בכלל ממש בראש הפעור. זה בראש הפעור. מי שחושב שהיה לו חיים קדים בהתחלה, חי בדמיונות. מלחמות תופת. מלחמות תופת, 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 תופת. אבל הוא היה גיבור ואיש מלחמה. הוא שרד את הכל. הוא היה מוכן לעשות הכל כדי להגיע למטרה הנכספת, כי הוא הבין באמת. אני גם ביום שני האחרון שדיברתי עליו, אני אמרתי להם, אני רואה אותו כרבי עקיבא של הדור. אדם בגיל 40 שחזר בתשובה, בדיוק כמו רבי עקיבא. ותסתכלו רבותיי, איך האיש הזה הלך ועלה. הלך וילך האיש הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. תראו איזה זכויות, איזה יראת שמיים, איזה התמדה בתורה. מבין, אני אומר לכם, אני אמרתי להם, אני אומר לכם, זה היה אחד מגדולי הדור, כי פשוט, אין שאלה בכלל. זה בכלל לא שאלה. אדם שהיה טבול כל כולו בתוך תורה ויראת שמיים. בזיכוי רבים שאין דוגמתו. אתם יודעים, הוא היה לו בית ביפו ששווה עשרות מיליונים. הוא מכר את הבית, כשהוא חזר בתשובה, הלך לגור שלהם בדירת חדר, ואת כל הכסף של הבית הוא תרם למוסדות תורה, הוא לא רצה ליהנות מזה. הלך גר כמו עני בירושלים. הוא יכל לחיות כמיליארדר. ואחר כך, כל החיים שלו הוא קיבל דיווידנדים מהסרטים שלו. כל הסרטים שלו עד היום, כולם רואים אותם. לצערו הרב. הוא נלחם איתם שיפסיקו להראות. אמרו לו, זה לא שלך, זה שלנו. אתה מקבל דיווידנדים, אני לא רוצה. אין מה לעשות, אתה חייב לקבל, זה שלך. כל הכסף הזה הוא היה לוקח, אומר, מה אני אעשה עם זה? אני לא יענה מהעבירות האלה. אני אתן את כל הכסף הזה ללב לאחים, להחזיר אחים טועים בתשובה. אתם מבינים על מה אני מדבר? הוא היה חי בעניות, בדוחק. אתם מבינים? זה בעל תשובה. אדם שהיה טבול בכסף ברמות שאי אפשר לתאר בכלל, אי אפשר לדמיין את זה. הוא היה במאי גדול, הכסף היה נשפח כמו... בוזו כסף, בוזו זהב, לא עניין אותו כלום. רבותיי, אתם חושבים שהניחו לו? לא הניחו לו, היו לו מלחמות. רבותיי, מלחמה תמיד תהיה. אדם צריך לדעת. מלחמה כל הזמן תהיה. וכמה שתגדל, המלחמה תתעצם. למה? כי כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. היצר רע יודע שיש לך יותר חומר. אדם שנהיה יותר עשיר,
זה לא שפחות גנבים רוצים להגיע אליו, עוד יותר גנבים. כמה שהוא גודל יותר, זה עוד יותר. והמלחמה לא נגמרת, והגמרא אומרת. עד מתי? עד מתי המלחמה הזאת תימשך? אומרת הגמרא על זיבולה בתרעיתה של המס, זאת אומרת עד הכיסוי השני בקבר. עד אז יש מלחמה. מתי כל אחד מאיתנו צריך לדעת? יצר הרע לא יושב בחיבוק ידיים, אתה ישן לו והוא ער לך. ואחד השיטות הכי גדולות שלו, בשביל להפיל את מי שכבר חזר בתשובה במשך שנים, זה לגרום לו להחזיר את ראשו לאחור. זה לגרום לו להסתכל אחורה. אל תבט אל אחריך. הביט לאחרה, נעשתה נציב מלך, אשתו של לוט. אל תסתכל אחורה. אתם יודעים מה קרה? היצר הרע בא לאדם אחרי שנים ומתחיל להגיד לו, איזה כיף היה פעם, וואלה איזה חיים, תראה איזה כיף, חבר'ה, מסיבות, טיולים של הלייף, כסף, מכוניות, רכבי שטח, חוץ לארצים, אלכוהול, סמים, גנה, בואי נה, תראה איזה כיף היה, תראה אותך היום דוס. אני אשאל אתכם שאלה אחרת. האם אדם שחי באמת בתוך המציאות הזאת של הסיבות והזה והזה שמח ומאושר? תשובה היא לא. רע לו, לא טוב לו, והוא מפיג את צערו עם הטיפה המרה. אם אין לו את הטיפה המרה, אין לו שמחה. גם שם הוא לא שמח, זה עוללות, הוא לא שמח. זה המיצים שלו זזים, אז גורמים לו כביכול למשהו דמוי שמחה, דמה, הוא לא שמח. ברחוב אין מילה כזו שקוראים לה שמחה, שתבינו. שמחה זה משהו מתעצומות הנפש, זה משהו שמציף אותך וואו, אני שמח. אמרתי לכם, אני בחתונות תמיד, חתונות של החבר'ה שלנו בישיבה. החתונות זה תמיד, בעלי תשובה, אז יש משפחות חילוניות, אני הולך לשולחנות ואוסף את האנשים החילונים, נותן להם יד, בואו תרקדו. אנשים יש כאלה בחוסר ברירה, כי לא נעים להם מהרב, אז אתה יודע, הוא בא איתך כזה כמו צון מובל לטבח. הרב לקח אותי, אז אתה רואה אותו רוקד כזה, סקט. יש כאלה, אומרים לי את האמת. עוד הרב, אני מצטער, אני לא יכול לבוא לרקוד. למה, מה קרה? אתה נכה? לא, לא, ברוך השם, אז מה יש לך? אני סחי. מה אתה? אני סחי. מה זה אומר? אני לא שתיתי. לא הצלחתי להבין את הכישורית. אבל מישהו הסביר לי, הוא אמר לי, תשמע, אם הוא לא שותה, אז הוא לא מסוגל לרקוד, כי הוא מתבייש. כי... בחורי ישיבה רוקדים בלי לשתות. כי השמחה צפה להם. הוא צריך לריב איתם המלצר. נו, מנה שנייה, תנו לי לחלק. לך עם המנה שלך. שם הם דפקו כבר מנה שנייה של סמים. כל רגע דופקים מנה. רבותיי, העולם הזה אחר לגמרי. מי שמספר לי שם על שמחה, יצחיק אותי. אין דבר כזה. גם מישהו שמספר לך, שהיה לו טוב ברחוב. ומה עם הרע שהיה לו? רגע, הוא זוכר את הכלא? את המכות? את המריבות? את כל הקטלות, את כל הוויכוחים, את כל הריבים, את כל המכות במועדונים, את כל המעצרים שהיה לו? הוא יודע לספר לך את זה? את הפדיחות שהוא עבר בחיים שלו, הוא יודע את זה לספר? לא, את זה שיצר לא יזכיר לך. הוא יזכיר לך כמה היה טוב. אני רוצה להראות לכם שמה שאני אומר עכשיו זה כתוב בתורה. כתוב בתורה, בוודאי, פרשת שבוע שלנו. אתם יודעים מה כתוב? והספסוף אשר בקרבו יתאבו תאווה. מה מתאבים? מתאבים לתאווה. זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים ואת האבטיחים, את הבצלים ואת השומים ואת החציר. שנייה, שנייה. חבר'ה, הם באים בטענה למשה. אכלנו במצרים בחינם. דגים, שומים, בצלים. איזה ריח בפה. שום ובצל, אח שלי. קישואים, אבטיחים, חציר. תגיד לי, אני לא מצליח להביא, יש לי שאלה גדולה. בואו נאמר רבותיי שבאמת הבעיה היא בעיה, אוקיי? הם נזכרו בטעמים של המאכלים ווואלה, הביאו להם צ'יפורה על האש. וביום השני הוא אכל, אני יודע מה, איזה
איזה לא יודע מה, איזה דג יותר רציני מהשני והשלישי, והוא אכל. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. מה זה זכרנו את הדגה שנאכל במצרים חינם, את הקישויים, האבטיחים, הבצלים? בסדר, אני שומע. אכלתם, היה טעים, אתם נזכרים בטעם, והיום אתם אוכלים מן שכל הזמן הוא אותו צבע. צבע לבן ויש בו את כל הטעמים. וחסר לך כביכול איזה משהו. זכרנו את הדגה שנאכל במצרים חינם, אומר רש"י, חינם, חינם מן המצוות. לא היינו חייבים במצוות. יכול לאכול בלי ברכה. יכול לאכול לא מאוסר, יכול לאכול מה שבא לי, אף אחד לא אומר לי מה תעשה ומה תפעל, הכל בסדר. אבל רבותיי, אני אשאל שאלה, חינם? מה, אתם מתגעגעים לרגעים שהייתם במצרים? בוא נסתכל רק רגע בשיבוד מצרים, שנייה. אתה מדבר איתי על מה אכלת במצרים, רגע. איזה קטלות אכלת במצרים, אתה גם זוכר? שזרקו לך את הילדים ליאור? שאם לא יגמרת את מכסת העבודה של היום, שמו לך את הילד במקום לבנה בתוך החומה? שבכלל שאיבדו אותך בעבודה הזאת, עבודת פרך, מבוקר עד ליל, היית יוצא כמו כלב וחוזר מרוסק, שברו לך עצמות, רגליים, ידיים, שיניים, עיניים, עיוורים, חרשים, ככה הגיעו להר סיני, הקדוש ברוך הוא ריפא אותם שם, כולך יפה ראיתי ומומן בך. רגע, את כל הצרות שכחתם, הכל בסדר? זכרנו את הדגה שלו, בואי נה, איפה הדגים? איפה השומים והפצעים? תגיד, אתם השתגעתם? מה, אתם שכחתם את הצרות? אותי תבינו, יצר הרע זה אלוף העולם, הוא יודע בדיוק את מה להבליט ואת מה לטשטש. הוא מבליט את מה שהיה לך כביכול, משהו שכביכול הרגשת הנאה רגעית, והוא מטשטש את כל הצרות כי הוא לא קרה כלום. זה התפקיד רבותיי היום שתראו גם של התקשורת, להראות כביכול וואו איזה רחוב ולטשטש את כל הכישלונות שלהם. כל הכישלונות, והכישלונות הם בלי סוף. אין רגע בלי פגע. אין נגיעה. איך הרב אמר, הרב לסר, השם ישמור אותו, אחד הגיע לרופא, אומר לו, דוקטור, לא יודע מה לעשות. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר לו, איפה שאני נוגע? כואב לי. הוא אומר, לאצבע שלך שבורה היה אהבל. הוא נוגע, כואב לו, כואב לו האצבע. אתם מבינים? המדינה שלנו, איפה שאתה נוגע, כואב. הכל שבור, הכל הרוס. עכשיו רוצים להפיל את הממשלה. אז מישהו עכשיו, אני שומע חדשות בדרך מהאנשים. השכן עכשיו פוגש לי, בוא נשמעת מה קרה? אני אומר לו, מה קרה? נו, כל שנייה במדינה הזאת קורה משהו, אני כבר לא אוחז. מה קרה? אז הוא אומר לי, ניר אורבך, זה האומלן הזה שגר בשכונה שלנו, שמחזיק ממשלה של השם ירחם, הוא אמר לראש המכשלה, המכשלה, ממשלה, הוא אמר לו, תקשיב טוב, אם אתה מצליח להחזיר, אני לא יודע אפילו מה קרה, אני רק שומע, אני לא יודע, להחזיר את חברי כנסת הערבים וכו', אני נשאר איתך, אבל עוד יומיים, אם לא, אני עורק לליכוד ואני מקים איתם ממשלה. רבותיי, כמה כסף תהיה מוכנה המדינה לשלם לזועבי שתחזור, ואני לא יודע מי זה השני, כמה כסף הם עוד ישקיעו כדי להעמיד את הממשלה הזאת עוד יום ועוד יומיים? מי יודע? בלי סוף. זה הכסף שלך, שלי, שלנו, של הילדים שלנו. עכשיו מעלים את שכר המינימום מ-20 ומשהו שקל ל-40 שקל. מי ישלם את זה? הממשלה? זה בעלי המפעלים, בעלי המכולת, בעלי הסופרים. אם הוא ישלם פתאום במקום 20 ומשהו 40 שקל, מי ישלם את זה? לא הקונים, הקונים. בקציצור, הגלגל הוא גלגל של שלג, ואף אחד פה לא רואה אף אחד, וכולם דואגים רק לכיסא שלהם. רבותיי, הכל מטשטשים והכל מרים כאילו איזה יופי ואיזה רודפי ושוחרי צדק ו... די כבר, נו, רבותיי, די. די, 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 רבותיי, אלה ראש הסטרה, אחר ראש הפאור, אותו סוג עבודה כמו של היצר הרע. לטשטש את הדברים שהם נכשלים בהם ולהגדיל באיזה, אני יודע, זרקורים שטויות שלכאורה הם הצליחו ואין להם שום הצלחה. שקר. רבותיי, ברחוב אין מושג כזה שנקרא הצלחה, תדעו לכם. אין דבר כזה, רבותיי. הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע. הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע בכנסתו לארץ ישראל. כי אז תצליח את דרכך ואז תשכיל. מתי? מתי שלא ימוש ספר התורה הזה מפיך והגית ביומה ובלילה? למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח, אז זה מיעוט, רק אז תצליח. רבותיי, אין שום מציאות אחרת בעולם
שיכולה להיות הצלחה בלי תורה. אין דבר כזה. מי שמשקר את עצמו יכול לנפסות. אתם יודעים, יש דבר שהוא לא סובל חרטות. אתם יודעים מי זה הדבר הזה? המציאות. המציאות היא תופחת לבן אדם על הפרצוף שלו. כשאתה עושה משהו מוטעה, המציאות תופחת לך בפרצוף. כי הקדוש ברוך הוא הטביע טבע בעולם. דברים מסוימים שאם אתה לא הולך בדרך, אתה מקבל זפתה. לא יעזור כלום. תיגע באש, תיקווה. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שעיקר העבודה שלנו זה כל הזמן לדעת אני חייב אוהבי השם שנאו רע. אני חייב לשנוא את הרע. אני חייב לשנוא את אותו עבר שאני הייתי בו. אדם שחוזר בתשובה צריך לדעת, הוא צריך לשנוא את העבר. הוא צריך לשנוא את הדברים שמקשרים אותו לעולם של תוהו ובוהו, של הבל הבלים, לעולם שלוקח אותו למצולות, מוריד אותו למטה. אדם שמתגעגע לעברו, רבותיי תדעו לכם, הוא נמצא בסכנה גדולה. זה רק עניין של זמן, מתי הוא יחזור לשם. הגמרא אומרת, זרוק חוט אווירה, העיקרה כהה. מה זה אומר? יש בעולם טבע, קוראים לו גרביטציה. גרביטציה, כוח משיכה. קח מקל, זרוק באוויר, הוא יחזור למטה. לך לירח, זרוק אותו באוויר, תחפש אותו. הוא נשאר שם. אין כוח משיכה שם. אומרת הגמרא, זרוק את המקל למעלה, הוא יחזור למטה. קח בן אדם, איפה שהוא היה פעם, אם הוא לא יתעזר בכל הכוח שבעולם, הוא יחזור לאותו נקודה שהוא היה פעם. הוא יחזור לאותו נקודה שהוא היה פעם. זה המקום שלו. אם לא יעשה ממש ניתוק מוחלט, יש חבל שמחבר אותך עם העבר שלך. לא תחתוך אותו, אתה תחזור לשם. וואי, זה כל כך כואב לי לראות אנשים שאתה רואה אותם שהם חצי כאן וחצי שם. הוא החליט והוא לא החליט. הוא יודע מה הוא רוצה והוא לא יודע מה הוא רוצה. הוא מבולבל על כל המוח שלו. ראיתי סרטון שהבן של הרב אורי זוהר איתמר, היום הוא רב גם כן בפני עצמו תלמיד חכם, אבל הוא בזמנו שהוא היה ממש רב עם אבא שלו על התורה, למה הוא שומר תורה ומצוות, למה הוא כזה דוס. אז אני רואה בסרטון שהוא אומר לאבא שלו, למה לא יכולת להישאר? הוא לקח אותו לווילה הזאת שהייתה לו ביפו, והוא מראה לו את הווילה, איפה הם היו, ותראה, זה איזה בית, משהו מטורף. זה לא בית, זה טירה, ואתה רואה את הים מתחתיך, כאילו, אין יותר טוב מזה, אין דברים כאלה. אומר לו, אבא, למה לא נשארת פה? למה עברת דירה? מה אפשר להיות דתי פה? למה לא נשארת פה? למה לא יכולת להיות חצי דתי וחצי יוצר? תהיה יוצר המאורות. מה הבעיה? תהיה יוצר סרטים, תהיה באמצע, חצי פה, חצי שם. אני רוצה לומר לכם, כשאם אורי זוהר היה נראה בדירה, הרב אורי זוהר היה נשאר בדירה הזאת, לא היה היום הרב אורי זוהר, היה אותו אורי זוהר שחזר לעצמו. הוא הבין את הסוד. אוהבי השם סנאורה. הבית הזה מסמל רע. בית על חוף הים, מה הוא יראה מהחלון? מה הוא יראה מהחלון? פריצות? מה שייך? מה לכהן בבית הקברות? הוא גם הבין שאת כל הכסף הזה, כיוון שזה נעשה מסרטים ומאכשלת הרבים, הוא לקח אותו ותרם אותו. הוא לא נהנה מהכסף של הדירה שהוא מכר והלך לחיות כמו עני. אבל הוא אמר, אני הכי עשיר בעולם. אתה יודע, הוא מראה לבן שלו, מראים סרטים, הוא אומר לבן שלו, תגיד לי, מה חסר לנו היום? אתם יודעים, מראים סרטון שהוא יושב בבית, ומגיעה איזה כתבת, ואומרת לו, תגיד לי, זה הבית שלך? הנה, זה הבית. פה גידלת ילדים? פה גידלתי ילדים, מה זה שאני גדל איגואנות? אוקיי. מה זה? מה זה? זה בית. זה לא בית, זה מחסן. סלון, מטבח, בקיצור הבית, אין בו כלום. 60-70 מטר. תגיד לי, איך אתה חי פה? איך? אמרת לא רע? תסתכלי, אני נהנה. אומרת, תגיד לי, את נורמל? אומרת, מה, אתה יכלת לחיות היום כמו לורד בית עם 30-40 חדרים? אומרת, תגיד, את משוגעת? אני מרחם על האנשים האלה, מסכים, צריך ללכת בית בבית עם GPS. אני נמצא פה, תראי, אני יושב בשולחן, אומר לה, אני יושב פה בשולחן? תראי, מאחורי המיטה, שנייה אני יושן. הספרים שלי פה. אני רוצה קפה, אני הולך 2 מטר, אני לוחץ על הכפתור, יש לי מים. הוא צריך ללכת מהחדר, הוא מסכן עד שהוא מגיע לשם, מוריד 2 קילו. תראי אותי, אמר לה, הכל זמין, הכל פה. יש יותר עשיר ממני. היא חושבת שהוא משוגע, מי לא יודעת שהיא משוגעת. אותה העולם שיגע. הוא היה בשיגעון הזה פעם, והוא יצא ממנו.
רבותיי, אנשים פשוט לא יכולים להכיל בשכל שלהם, איך ויתרת? אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. אדם עכשיו ויתר, ויתר. היה לו בגדים מלוכלכים, קרועים, בלויים. והוא בא, מישהו אומר לו, אדוני, בוא איתי, אני לוקח אותך לחנות של המותג הכי טוב שיש, חליפות הכי טובות. בוא. תוריד את החליפה, תוריד את הבגדים שלך. הוא אומר, אתה רוצה שאני אוותר על זה? מה? על מה תוותר? לוותר, על מה? על סמרטוטים. זה אפילו נקות את האוטו, אני לא לוקח, זה ישרח לי את האוטו, זה שומן שידבק לי, לא יצא מהאוטו. אדוני, תוריד. רבותיי, אנחנו לא נורמליים. אנשים אומרים, אתה יודע מה הקרבתי למען התורה, נו מה הקרבת? אני אשאל אתכם שאלה, הרב אורי זוהר היום נפטר. לפני שבוע הוא נפטר. תארו לעצמכם שהיה נשאר אורי זוהר. אתם יודעים איזה זפט הוא היה מקבל כשהוא מגיע לעולם הבא? אתם יודעים היום שהוא הגיע לעולם הבא, איזה כבוד הוא התקבל? אתם יודעים איזה שמחה יש לו? איזה, ריבונו של עולם, תודה. איזה מזל שגילית לי את האמת. אתה יודע איזה מסכן הייתי עכשיו? הרי הייתי מסכן לנצח. עכשיו הוא פוגש את החברים שלו שצחקו עליו, שנפטרו כבר, או האלה שיפטרו בהמשך. הרי כשהם יראו אותו, הם יצרחו לשמיים. הרי כל אדם נכווה בחופתו של חברו. למה לא עשיתי את הצעד שאתה עשית? הרי קיינשטיין. הבן שלי רב שמואל עכשיו סיפר לי בדרך, תראו איזה איש הוא היה. הוא אומר, היה לו רשימה של כל החברים שלו מהעבר, כולם. הוא היה בוכה עליהם, והרבה מהם נפטרו. היה לו בתוך היומן את הרשימה שלהם, כל אחד מתי נפטר, וכל אחד ביום שהוא נפטר, הוא היה לומד למעלילו נשמתו מהבוקר עד הלילה באותו יום, ואומר עליו קדישים. אומר, מסכנים, מי דאג להם? אתם יודעים מה שזה? הוא באמת הפנים. הוא היה בעל תשובה אמיתי. ננתקה את מוסרותם, הוא חתך את הקשר שלו לגמרי מהעולם, אמרו. הם היו מפחדים ממנו בתקשורת. הם ידעו שהם יושבים איתו לפייר פייט, לקטע של אחד מול אחד, הוא עושה מהם קציצות, כי הוא משלהם. הוא היה בתנזים שלהם, הוא מכיר את כל החרדות שלהם. הוא אומר להם את זה בפרצוף, הם הולכים למות. חבר'ה, אני הייתי פה, מה אתם מבלבלים לי את המוח? אני מכיר את השטויות שלכם. אני יודע מה אתם מאכילים באיזה שחי ומאוס אתם מאכילים את הציבור. אני יודע כמה אנשים הולכים אחרים כמו צאן לטבח והם לא יודעים כלום. אני הייתי בתוככם, אני יודע מי אתם. יתרו היה בתוך היועצים של פרעה. הוא אומר, אני יודע בתוך חדרי חדרים מה מתרחש, מה מתבשל, בתוך המוח של הרשעים האלה. אני יודע בדיוק מה זה מצרים. אני אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל הלוי, כי בדבר אשר זדו עליהם. אני הייתי שם. זה יתרו. הייתי שם. הוא היה שם. המלחמה שלנו, רבותיי, לא נגמרת ביום אחד. היא רק מתחדשת ומתעצמת. אבל אני אמור להיות אחד כזה שקודם כל, צריך לנחש את הראש להוריד. נחש, אם תפגע לו בזנב, לא עשית כלום. תוריד לו את הראש. תדעו לכם, רבותיי, קשר לעבר זה ראש הנחש. ניתוק מהעבר, אבל ניתוק מוחלט. לא חברים של העבר ולא כלום. אורי, הרב אורי ניתק קשר עם כל החברים שלו. ניתק. אם הוא ניסה לחזק אותם, הם מתעצבנים עליו. הם רצו ש... תראו איזה דבר מוזר זה. זה משהו שלא נתפס. אם הוא מנסה לדבר איתם על העולם שלו, על העולם שלהם, שהוא שלו ושלהם, שייך להם. תורה ציווה לנו, משה. ותן חלקנו בתורה דרך, אז שייך לכל יהודי. שהוא ניסה לדבר איתם על תשובה, אתה בן אדם נודניק, אתה חופר, אתה כופה, זו עדתה. וכשהוא היה מדבר איתם, הם תמיד מנסים להחזיר אותו לעולם שלהם. היו, למה לכם מושדר ולי אסור? לא הבנתי. הרי אצלכם אני כבר ראיתי, אתם לא יכולים לחדש לי כלום. אני יודע את זה יותר טוב ממכם, אני הייתי יותר חזק מכולכם. מה? כשאני מדבר איתכם על העולם שלי שאף פעם לא הייתם שם ואתם אמורים להיות שם ואתם הגעתם לארץ בתור מורים דתיים וההורים שלכם נזרקו לקיבוצים וזרקו אתכם, אני האמת אגיד לכם, אני הקטתי על חטא. אני הבנתי שאני טעיתי. אני שמעתי אותו מספר, אני ידעתי מי היה דן בן אמוץ, אבל אני לא ידעתי כמה הוא היה אנוס.
הוא היה חבר של אורי זוהר, לא ידעתי, הוא היה חבר שלו, של הרב אורי זוהר. הוא אומר, אתה רואה, הבן שלו שואל אותו, למה אתה כזה תוקפני? למה אתה כזה אגרסיבי? מדבר אתכם לפני, זה היה סידור של לפני 20 שנה. למה אתה כזה, כל דבר כזה, רמת וזהו והחלטי? מה לא נגיד לך? בעולם שבו אני חייתי, הייתי בקיבוץ השומר הצעיר, הייתי שם, שם אם היית לפלף, היית נדרס ברגליים. פיתחתי לעצמי כל החיים שם, בתוך המערכות האלה, קטע של רודנות, של כסח, של עצבים. הוא אומר, אני רוצה לספר לכם, ושם הוא השחיל את זה. הוא אומר, אתם יודעים מי היה דן בן אמוץ? ילד פרסי, פעם ראשונה שאני יודע שהוא פרסי בכלל. ילד פרסי שהגיע מפרס עם ההורים שלו. והיה בקיבוץ ילד טהור וזך. הוא אומר, ושם הוא ראה שאם הוא יישאר לפלף, אז ידרכו עליו. והוא פיתח כל הזמן עוד ועוד ועוד שטויות בתוך עצמו, איך להוכיח לכולם שהוא הגבר. בבקשה, מה יצא מהאיש? עד שכשהוא מת, הוא ביקש שיקברו אותו בקבורה של גויים. שלא יגידו קדיש ויקברו אותו בקבורה אזרחית, מה שנקרא. אומלל האיש. אמר, אני יודע מה המדינה הזאת עשתה לבני האדם. אני יודע מה הוללו פה לאנשים. הוא הבין שצריך לנתק כל קשר עם העבר. בשביל זה הוא הצליח. תדעו לכם רבותיים, אתם רואים אנשים שחוזרים בתשובה ונשארים אין ולא, און אוף, קוראים לזה היום. כן ולא, חצי דתי, חצי לא דתי, דתי לדעתי. תדעו לכם רבותיי, זה אנשים שלא ניתקו קשר עם עברם. או שזה עם חברה, או שזה עם הרגלים מסוימים שזה יישארו עם השתייה, עם האלכוהול, או עם הסמים שלהם, לא יודע. כל אחד עם השטויות שלו. אחד נשאר בקשר פתאום עם הסרטים שלו, אחד עם המוזיקה שהוא אוהב. דע לך, השארת קשר בגודל של חוט של עכביש, אתה עדיין שם. אתה תחזור לשם. חלק! אם לא יהיה ניתוק מוחלט, לא יהיה אוהבי אדוני שנאו רע, שאז תהיה התוצאה שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם. אם לא יהיה את הניתוק הזה, לא יהיה שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם. אתה תישאר עם הרשעים ואף אחד לא יציל אותך. כי אתה רוצה את הדרך שלהם. אנשים חושבים, מה יש בזה? אני שומע שירים חילוניים. מה יש בזה? מה רע בזה? שומע. אתה יודע מה שזה עושה? יש לי מישהו מושג מה עושה על האדם השירים האלה? הגמרא אומרת, אלישע בן אבויה, רבו של רבי מאיר בעל הנס, תחשבו רק על השם הזה, רבי מאיר בעל הנס, הרב של רבי מאיר בעל הנס, קראו לו אלישע בן אבויה, אלישע אחר, קראו לו אחר כך, בגלל שהוא פרק עול. הגמרא שואלת, למה הוא פרק עול? בואי נתנה, איך פרק עול? הגמרא אומרת, כמה ספרות? שימו לב שכולם נוגעים אלינו, קשר למשהו לא טוב. הגמרא אומרת, דעה אחת, שספרי מינים היו נושרים מתוך חיקו. הוא היה קורא ספרים חיצוניים. ספרים של מחברים שהם כופרים בתורה. היום, אדם שקורא בעיתונים ידיעות אחרונות, ידיעות התומה שתיים שאמר בה, מעריב הערבים שלא בחוכמה, לאישה, לכלב, לג'וק, לאיגואנה ולאכבר, דע לך, כל זה, זה נקרא ספרים החיצוניים. משנה, מסכת, סנהדרין. פרק 11, פרק חלק, כל הקורא בספרים החיצוניים, אין לו חלק לעולם הבא. זו משנה, זו הלכה. שאדם יפנים וידע עם מה אתה מתעסק. זה יגרור אותך לבאר פי פחת. כי אתה שומע, כי אתה קורא, כי אתה מכניס לתוך המוח שלך לכלוך אין רוחני, אין סופי. וזה יקבור אותך. זה נקרא מוות בסיר. זה כמו שיש בתוך הסיר טיפה אחת של רעל, ואדם ישתה מהמרק. הוא בהתחלה לא ירגיש שום דבר, אבל הערס יפעפע בתוכו עד שיגמור עליו. הגמרא אומרת סברה שנייה, מה היה לאלישע בן אבויה? זמר יווני היה שומע. מה? מה יש בזמר יווני? מה יש בזמר יווני? יסו, יסו! מה? לא טוב. זורקים צלחות, שוברים, שתגעים, מה לא טוב, תגיד. מה לא טוב, עושים שמח. היי רבותיי, זמר יווני. תדעו לכם, הזמר הזה זה זמר שמזמר לאדם את המוח. זה לוקח אותך לבאר פי פחת. אדם ששומע שירים של עגבים, מי שיודע מה זה שירי עגבים, שירי אהבה. זה השירים האלה רבותיי מטמאים את האדם מנפש ועד בשר. זה מוריד אותך לתחתית.
אבל אני מת על השירים האלה. אתה צודק שאתה מת. אתה מת בגלל השירים האלה. אתה פשוט לא מבין לאן זה מוריד אותך. רבותיי, הדברים הללו מפעפעים בתוכו. אתה לא מרגיש, אבל זה עובד. יש תורה שלמה. בכלל, אני מדבר איתכם לפי פשט, אם נדבר עם משהו, כותבים המקובלים על הדברים הללו, מה זה עושה, מה זה מטמא את הנפש, זה בר מינן. אבל אני אומר, עזבו, אני אומר אפילו דברים הפשוטים ביותר, ברובד העליון אפילו. להבין, אם אתה רוצה להצליח, בן אדם, תדע לך, אתה צריך להיות גיבור ואיש מלחמה. לא משנה שאני רוצה, אין תירוצים, אני רוצה, בא לי, שמע, לא בא, לא מעניין. אני צריך לדעת, שאם אני רוצה להצליח, תראו לעצמכם רבותיי שאחד בא למכון כושר והוא רוצה להתאמן והוא שומע הדרכה מהמאמן. אמר לו, אדוני, אני בא לפה, תגיד לי מה לעשות, אני אעשה מה שאני רוצה. הוא בא למכון של דיאטה, הוא אומר לו, את זה תאכל, את זה לא תאכל. הוא אומר לו, בסדר, שאני אהיה לידך, אני לא אוכל, בבית אני אוכל, שאתה לא תראה. אדוני, אתה תישאר שמן, ואולי אתה תהיה עוד יותר שמן. אתה יודע למה? כי מים גנובים עם טקו. אולי, המאמן לא רואה את זה. שאולי יקלוט אותי. תגיד לי, מה אתה בא לעשות לי טובה? אחד הולך הביתה, הרופא נותן לו כדורים, אומר, עזוב, הרופא לא רואה, הוא לא שם לב שאני לא לוקח. תגיד לי, למי אתה? מה, הרופא מעניין אותו, תאכל, תמות, תישן. הוא עשה את העבודה שלו, רצם את הרצפט, מצידור גם יחתום עליך תעודת פטירה. אכפת לו. נחלעת הזה, הוא יש לו עבודה, הוא מקבל כסף, הוא רואה חולים, הוא רואה מזומנים. זה מה שהוא רואה, הוא לא רואה בני אדם. רופא רואה ניתוח, הוא רואה כסף. זה כבר הופך להיות חלק מה... הוא רואה... אני אספר לכם יותר מזה, רבותיי, אתם לא מבינים עד כמה האדם נשחק. אתם חושבים שאני מטורף? אני לא מטורף. רבותיי, האדם הוא יצור שמקבל את התכונה שלו לפי המציאות של השטח. אתה נהיה מחוספס, אתה נהיה מטורף. אני אספר לכם. אני אספר לכם. היה אדם אחד שלא הייתה לו עבודה. פיתרו אותו מעבודה והיה הולך ככה בלי עבודה, מפותר מעבודה שבועות. הוא לא יודע כבר מה לעשות, לא יודע את נפשו, מה הוא מביא אוכל הביתה. הוא הולך ברחוב ורואה מודעות. המלך מחפש תליין. אתם יודעים מה זה תליין? זה שתולט האנשים, גזר דמלה וצריך לתלות אותם. התליין של המלך מת וחפשים תליין. הוא אומר לה, צורה, תליין, תליין. תליין נהיה מליין, חבילה מהמלך. אבל אני לאף לא מסוגל להרוג זבוב, אני יכול לתלות בני אדם. בא הביתה, סיפר לי אשתו, תגיד מה אתה מטומטם, אין לנו מה לאכול. צידי תתלה את כל העיר, תביא אוכל. אתה הולך לתלות, אבל לגברת אני לא תולה. אמר לו, אתה תולה, אני אתלה אותך. אין דברים כאלה, שיגעה אותו ואישה. אמרתי לכם, זה כמו נקר. אתה הולך, נו, אתה הולך, אתה הולך, תלך, תלך, אתה הולך, אתה הולך, תלך. הלך, הגיע למלך, אמר אדוני המלך, שלום, שלום, יש לך ניסיון בתליה? איזה ניסיון, אין ניסיון, אדוני. מה טוב, תתחיל, בוא נראה. זה לא נרדם כל הלילה, אמרו לו, מחר אתה תולה, מישהו כל הלילה לא ישן. והוא בא ותלה את הבן אדם הראשון, בכלל לא נרדם שבוע. אחר כך יבואו לתלות עוד בן אדם, בבן אדם השני הוא לא נרדם יומיים. אחר כך יבואו לתלות עוד בן אדם, לא נרדם יום. טוב, בקיצור, הבן אדם תולה אנשים כבר במשך שנה שלמה. בא מישהו, שואל אותו, תגיד לי, איך אתה מרגיש שאתה תולה אנשים? אמרו, נגיד לך את האמת. בהתחלה, לא נרדמתי לילה לפני, שבוע אחרי. אחרי זה, לא נרדמתי יומיים. אומר לו, היום אם אני לא תולה מישהו, אני לא נרדם. אתם הבנתם את המעבר? היום אני לא תולה מישהו, אני לא נרדם. זה נהיה, אני נהנה. זה עושה לי את זה. וואלה, איזה, טק. אללה, היה לו נפילה טובה. ראית את הולך מפרקת שלו. אללה, זה ירד טוב זה. ירד זה שמן. וואלה, זה נראה לי ירד כמו פצצה. אללה, איזה היה חזק. פתאום אתה מתייחס לתליה כמו שאתה תולה כביסה. מה זה? תכונות של האדם, רבותיי, מתהפכות. אתה יכול להפך להיות הבן אדם הכי רחמן, ואתה יכול להפך להיות הכי אכזר. הכל תלוי, אחרי הפעולות אומר ספר החינוך. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. מה שאתה עושה, מעשה חיצון, זה משפיע לך בפנים. תרצה, לא תרצה, זה העבודה. זו העבודה. היה מישהו בבני ברק, אני אספר לכם סיפור. מישהו בבני ברק, קראו לו שוקי. הוא גם כבר מסכן,
הוא היה הולך, כי מישהו נפטר בבני ברק, היו משלמים לו $100, הוא היה לוקח מונית, מביא מערכת כריזה ועובר ברחובות. הרב זה וזה נפטר, והלוויה תצא בשעה זה וזה, ברחוב זה וזה, לבית החיים זה וזה, הלווייתו של הרב פלויני. והוא ככה היה מסתובב, קבל $100. אבל אותה יום אחד, הוא הולך עם אחי, הוא רואה את אחי, הוא אחי היה גר לידו, לא הרב דניאל, אחי רמי, והוא רואה שתי סקינים על הספסל, הוא אומר לו, לא חבל $200 על הספסל? אתם שמעתם, אני אומר לכם? אתם חושבים שזה הבדיחה? בכל בדיחה יש אמת, זה חצי בדיחה וחצי אמת. הוא מבחינתו, בואי נזקן, לא חרם. תמות, אני אקבל $100. מה אתה חי? תגיד לי, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה? מה ייתן לך עוד יום? אני אקבל $100, מה אתה עושה פה? אבי השם ישמור אותו, עבר תאונת דרכים לא פשוטה בכלל. לא פשוטה בכלל, והיה לו ניסים גדולים, פילי פלאות. אני אומר לכם, השוטר כמעט מת. היה תקופה, אני אספר לכם מה זה היה. זה היה לפני... זה היה לפני 35 שנה. אבא שלי היה עובד בשיפוצים. בנייה, הריסה, טיח, אינסטלציה, ריצוף, הכל. והנה רבותיי, היה לו מכונית, מי שזוכר בזמנו היה פולקסווגן דאבל קבינה. פולקסווגן דאבל קבינה, רבותיי, זה אוטו שאין לו מנוע מאחורה, המנוע נמצא מאחורה, מקדימה הוא נמצא מאחורה המנוע. מקדימה אין כלום, יש חזית, החזית, הנהג, הכיסא של הנהג, ההגה של הנהג. האוטו הזה זה מלכודת מוות. מי שעושה תאונה חזיתית, ההגה נכנס לו בבטן והבן אדם, ביי. אותה תקופה, הייתה תקופה קשה מאוד. לא הלך לאבא שלי, לא היה כסף. כל מקום שהולך להציע עבודה לא מקבלים אותו. יום אחד הוא הלך לצן, אני לא אשכח את זה עד היום איפה זה היה, אפילו התאונה. הוא הלך נתן הצעת עבודה ברחוב דגל מחנה ראובן בפתח תקווה. אני לא אשכח את זה. אמרו לו, כן? הוא מגיע לבצע את העבודה, הוא רואה שכבר אנשים אחרים עובדים שם. זה כבר הגיע לו עד פה. כשהוא חזר, הוא כבר, הראש לא היה בכביש. הוא נכנס באוטובוס. הוא נכנס באוטובוס, שתבינו, במהירות. תקשיבו טוב מה קרה. יום לפני כן, רק תגידו לי רבותיי מה זה השגחה של השם. יום לפני כן, הכיסא של הנהג נקרע מהלחמות שלו. אז אני ואחי קשרנו לו את הכיסא למטה עם חוטי ברזל. כשהייתה התאונה, ההגה צריך להיכנס לו בבטן, אבל מהמכה של התאונה, תראו לכם איזה מהירות זה היה. הכיסא נקרע, אבא שלי עלה באוויר, ההגה נכנס מתחת לכיסא, ואבא שלי עף מהחלון על הצד, לכביש. על הצד, על הידיים, לא על הראש, לא על הכלום, על הצד. היו בטוחים שאולי הוא פגע בראש, אולי יש מכה בראש, אולי יש שבר בגולגולת, בדיקות אין כלום. מה שקרה, הוא פרק את הכתף, היה לו ברגל גם כן שבר, זהו. כשהוא היה בבית והגיע השוטר אחרי תקופה שאבא היה בבית איזה חודשיים שלוש, אז השוטר בא עם התמונות של הרכב מהתאונה, אז הוא אומר לו, תגיד לי, אתה ראית את האוטו? אתה רואה רק את הארגז? ופה ישר אמר לו, תגיד לי, אתה בטוח שאתה יצאת מזה? אמר לו, תגיד לי, אני בן אדם לא מאמין, הוא אומר לו. אני הייתי לידו. אני בן אדם לא מאמין, אבל כזה נס לא ראיתי. מה זה? היה לך כיסא מפלט? אני עמדתי ליד אבא שלי, אמרתי לו, כן. אני אומר, כן, מה זה מטוס? סיפרתי לו את הסיפור. אני לא מאמין. אמרתי לו, תתחיל להאמין, הגיע הזמן. זה מה שקרה. זה מה שקרה. רבותיי, שכל אחד מאיתנו ידע, העולם הזה מסתובב ומסתובב. האבא שלי היה בבית, והיה צריך אחרי זה להגיע לבית חולים. בתקופה הזאת צריך לקחת לו ביקורת, והיה חייב לקחת אותו באמבולנס. נסענו עם האמבולנס, זה עלה הרבה כסף, האמבולנס לקח אותו לבית חולים וגם החזיר אותו. כשירדתי באמבולנס אני אומר לו, נהג, השם ישמור אתכם, יהי רצון שלא יהיה לכם עבודה. למה אתה מקלל אותי? הוא אומר לי. אמרתי לו, מה? אני מקלל אותך? יהיה רצון שלא יהיו תאונות, שלא יהיו בעיות, שלא יהיו אנשים שיהיה רק יולדות. אבל למה אתה מקלל?
הוא אומר, מה אני מקלל, תגיד לי. הוא אומר לי, שיהיו תאונות, אני צריך לעבוד. אמרתי לו, מה חס מכתה? אמרתי לו, מה דעתך שאתה תעשה תאונה ויאספו אותך? למה אתה מקלל? אמרתי לו, אז אתה מתקלל את כולם. רד, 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 רד. שכולם ימותו זה בסדר, אבל הוא שישאר פה, הוא צריך להיות המציל. אתם מבינים על איזה עולם אנחנו מדברים? רבותיי, אדם מתעסק עם חיים. הוא יכול להתעסק כמו שהוא תולה כביסה, הוא מעלה בן אדם לאוטו, לא חלילה שמישהו יבין בני, חס ושלום, אינני מדבר לשון הרע עכשיו על אף אחד. יש אנשים נפלאים בתוך המערכת של נהגי האמבולנסים, אל תקחו ממני חלילה דיאגנוזה. אני רק אומר לכם, אם אתה לא תשמור על עצמך, אתה יכול להיות רופא מושחת, אתה יכול להיות לעבוד במד"א ולהיות מושחת, אתה יכול, אם לא תעבוד על המידות שלך, אם לא תעבוד על הישרות שלך, אם לא תשמור על עצמך, בן אדם אתה הולך להתרסק, בן אדם אתה הולך להתרסק, אתה הולך להיות מפלצת, אתה יכול להיות בדמות של הכי רחום, ואין אחד יותר אכזרי ממך בעולם. דמות של רופא ולהיות מפלצת, דמות של אני יודע מארגון חסד ולהיות מפלצת, זה לא עובד כך. צריך לשנוא את הרע ולאהוב את הטוב ולהשתמש בטוב ולהרחיק את הרע. רבותיי, איך כתוב שם? אל תשכן בהעולך עוולה, באוהל שלך אל תשכן עוולה, שום עוול, שום דבר, בעוליך, אפילו אצלך, לילה, אל תשכן בעוניך, אבל אל תיתן לזה לשכון אצלך. רבת עם מישהו ביום, תפייס אותו לפני שאתה הולך לישון. מעולם לא עלתה על מיטתי כלילת חברי. כך הוא אמר להם, אותו חכם שבזה הוא עריך ימים. מה זה לא עלתה על מיטתי כלילת חברי? היה לי סיבוך עם מישהו, רבתי איתו, לפני שהלכתי לישון, אני התפייסתי איתו, אני ביקשתי סליחה. אפילו שהוא היה השם. איזה גדולה, איזו עוצמה, איזה כוח. אותה אלה בני האדם שבאמת מגיעים להישגים אמיתיים בחיים שלהם. אנחנו יכולים לחיות בשקר כל החיים שלנו, שכנת את זה שאנחנו דתיים ואנחנו בסדר. הרב ויזור אף פעם לא ביטר לעצמו. אף פעם. כל הזמן למד בספרי המוסר. וכל יום הוא היה בוכה על, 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 על מה שהוא לא הספיק יותר ללמוד. הוא היה בוכה. 18 שעות ביממה רבותה, בן אדם היה לומד, 18 שעות, אתם יודעים מה זה? כל שעה חברו את האחרת, טק, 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 עד 3 בלילה. כל יום, כל יום, בלי הפסקה. בן שלי רב שמואל סיפר לי שסיפרו שהיה לו מוכיח, כמו בזמן של הקדמונים, של הצדיקים, מישהו שהיה בא ומוכיח אותו, אומר לו, שמע, אתה לא בסדר, אתה עשית ככה, אתה עשית ככה, אתה עשית ככה, והוא היה מתוודא, ככה. ממש לא, זה דברים שלא נתפסים, זה דברים ששייכים לדורות עברו. אבל אתה רואה מה שזה. אחד שבאמת מחליט לעשות את הדברים בצורה מושלמת, אין סיכוי בעולם שהוא ייפול. אין סיכוי בעולם שהוא ייפול. זה אדם שכל הזמן מתפלל לשם, וכל הזמן בקשר עם השם, וכל הזמן שומר על קשר, רבא תעזור לי, תשמור עליי, אל תיתן לי ליפול, בבקשה. הייתי שם כבר, אני לא רוצה לחזור לשם. השם תעזור לי. או, רגלי חסידיו ישמור. רגלי חסידיו, מישהו יודע מה פירוש רגלי חסידיו? מה השם שומר לחסידים רק על הרגליים? מה עם הידיים? לא משנה ידיים, מה זה משנה? אם יעוף לו אף, יעוף לו אף. שיקח שיהיה לו רגליים. אתה יודע מה אומר חזל מה זה רגלי חסידיו? רגלי חסידיו, סופי חסידיו. הרגליים זה הסוף. מי שהולך בדרך נכונה, השם שומר לו על סוף חייו. אני לא אתן לך ליפול. חזל אומרים, כיוון שעבר הוא רוב שנותיו של אדם ולא חטף, שוב ולא חוטא, נגמר, השם שומר עליו. אנחנו צריכים לדעת רבותיי, סופי חסידיו ישמור, אתה תיתן את כל הפוש שלך, דע לך, הסוף, השם כבר יחזיק אותך. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אתם יודעים מה הבעיה? הבעיה היא שהאדם הוא גאוותן. סבא אותך, נו, מה נראה לך, מה אני ילד קטן, אני חזק. אתה חזק? אתה גאוותן. אתה אומר שאתה חזק. אומר רבנו יונה, בשער הראשון שלו, אומר רבנו יונה, דע לך, מי שהוא גאוותן, הקדוש ברוך הוא מוסר אותו ביד יצרו. שמעתם? מוסר אותו ביד יצרו. אומר למה? כתוב, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, לא יכול לו. וכתוב שמי שגאוותן, אז השם רחוק ממנו, כי אין אני והוא יכולים לדור בעולם אחד, שנאמר גבה עיניים ורחב לב, אבל אותו לא אוכל, איתו לא אוכל. ממילא השם לא עוזר לו, ואם השם לא עוזר לו, אז ודאי שהוא נמסר ביד יצרו. אני חזק? מי זה הגיבור הזה? יש מישהו שיכול לומר שהוא יותר חזק מהמרגלים? יותר חזק מקורח? יותר חזק מהחיתופל, מדואג האדומים, מאחאב? אתה יכול להגיד דברים כאלה? אתה יכול לדבר שטויות כאלה? בחיים שלך לא. הם היו חזקים!
אבל הם סמכו על החוזק שלהם. איי, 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 תזכור כל החיים שלך את המשפט המפחיד הזה והחזק הזה. תזכור אותו טוב. אל תאמין בעצמך עד ימותך. אף פעם. אף פעם. אשר האדם מפחד תמיד, כל הזמן מפחד מהיצר. הוא מקשה ליבו, ייפול ברעה. תקווה. מקשה ליבו, אני בסדר, אני חזק. ייפול ברעה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו. שאנחנו נזכיר רבותיי ללכת בדרך הישר, לא לזגזג, לא לחפש קיצורי דרכים, לדעת לנתק את המוסרות, כל דבר שקשור לעבר, לחתוך אותו, לחתוך בבשר חי. קשה לי, קל לי, לא מסתדר לי, אח שלי, לא באנו לעולם הזה כדי לחיות בקלות. כל אחד צריך לדעת, לכל אחד יש קשיים. לגבר יש את הקשיים שלו, לאישה את הקשיים שלה. גבר הקשיים שלו יכולים להתבטא אני יודע, בתפילה, בהנחת תפילין, בשמירת השבת, בשמירת העיניים, בשמירת המחשבה, בשמירה פה, בשמירה שם, בלימוד תורה. אישה, עיקר הניסיונות שלה זה בשמירה על הצניעות. ושם המלחמה קשה, ואני מבין את זה. ואני מבין את זה. זה לא שאני לא מבין. אבל אני רק לא מבין דבר אחד. איך את מוכנה להפסיד נצח מול רגע? את זה לא אבין לעולם. איך את מוכנה? רבותיי, אני רוצה לומר לכם משהו. נשים הן תמימות. אישה לא מבינה מה קורה לגבר שהוא הולך ברחוב. הן לא מבינות מה קורה לגבר שהוא הולך ברחוב ורואה אישה. אין להם אפילו אבא אמינה מה קורה בתוך המוח שלו. איזה פירניה לו בתוך הראש. על חוסר גרביים, על חוסר צניעות קטן, שלכאורה נראה לך כלום. אינך מבינה מה את גורמת בתוך המוח של האיש הזה. אין לך מושג מה את עושה לילד בן 16 הזה, לבן 14 הזה. את לא מבינה כמה אחריות על הכתפיים שלך, אחותי היקרה והחשובה. תביני את זה, רבותיי, אישה הולכת בלא כיסוי ראש. תגיד לי, את מבינה מה האחריות שלך? יש לך מושג? אישה הולכת עם כל מיני... אני לא רוצה עכשיו להתחיל לפרט. הלו! אני רק רוצה להגיד מילה אחת, יש דין ויש דיין. זו התורה לא תהיה מוחלפת, ההלכות לא השתנו. אף אחד לבוא לשכנע את הקדוש ברוך הוא בשם הבא, אתה מבין את ראשון, אני בגלל זה לא עשיתי. אדוני, פה זה לא מקום להסברים. יקוב הדין את הר, זה הדין, זו ההלכה, כך היית אמור להתנהג, כך היית אמורה להתנהג. היית אמור להניח תפילין, מי שלא מניח תפילין יקרא קרקף את הדלה מהנח תפילין, אתה נקרא פושע ישראל בגופו. סיפורים אחר כך, אתה בבעיה. אני צריך להבין. אנחנו צריכים להפנים את הדברים הללו, רבותיי. וזה לא מלחמה, זה מתנה. רבותיי, אין תרייג בעיות, יש תרייג מצוות, תרייג מתנות, תשתמש בהם. תצליח, בואו עולם יהיה איתנו. נזכה לעלות בתורה ויראת שמיים תאורה, בעבודת השם תאורה, בשמחה ובססון. לדעת, רבותיי, לסמוך במעשה המצוות. לדעת שמה שמאחורינו זה היה רעל, היום זה הטוב. כל צעד שאתה עושה לכבוד הקדוש ברוך הוא זה הצלחה שלך. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.